כאן בסרטון של מיינקראפט בטלפון, אני יחד עם מאור, סורווייבל. עשינו כמה... בערוץ שלנו ML גיימינג. עכשיו אנחנו בסרטון הראשון של מיינקראפט סורווייבל, בוא נשען, עשינו כמה דברים. אוי, למה זה לא ניתן לי? תלחץ, גם לי לא נתן. אוקיי. בוא נעשה 3-4. חכו שנייה, אני כבר חוזר לכם. חזרתי לכם, בוא נעשה 3-4 חכו רגע, אני כבר חזרנו אליכם, ואנחנו בחק מהבית שלנו משום... תמותי! זה? אוקיי, שם כל הדברים שלנו, בוא נלך הבית שלנו. כבשה ארורה תמותי אמן. כבשה ארורה תמותי אמן. כבשה ארורה תמותי אמן. יפי! יש פה בשר זומבי. זומבי? הנה הבית שלנו. בוא, ניקח ממך צמר, אבל מטומטמת, אני צריך צמר. כבשה מטומטמת. אני צריך צמר. וואי, מה עבר כאן הלילה הזה? אוי, אני מצאתי את כל הדברים שלנו. בוא הביתה. חוזר. וואי, יש לנו הרבה דברים. אני צריך לחזור. יש לנו 2 מיטות, אז אני מרכיב לנו את המיטות. וואי, מה עבר הלילה הראשון? וואו. כן, איזה קשה זה היה. בבוקר הרגו אותי הרגתי את 2 הזומבים שהרגו אותך, אבל הרגו אותי, היה משהו ששרף אותי, זה הרג אותי. טוב, יאללה, בוא. הנה הוא, זה הסקין שלו. ביי. אוקיי, אני הולך עכשיו לחצוב. מאור, אתה בא איתי לחצוב? אפשר לישון עכשיו, אני מקווה. לא, אבל בוקר, מה? כן, אני יודעת שיהיה. עכשיו אני מקווה שאני אז שם. סתם הרגתי כבשה מסכנה. כן, סתם השקעה. רגע, איך עושים תיבות? נו, את תיבות תעשה... הנה, אני הכנתי לנו צ'סט. תיבה כאילו. שים תיבה. אחת. תיבה שים אחת. בצד. שמתי כאן בצד. אני עכשיו הולך לחצוב. אני מרוקן את כל הדברים שלי עכשיו. איך יש לך גרזן? לא, זה לא גרזן, זה הכנתי. מתי? עכשיו! איך מכינים? תכין לי. חכו שנייה, אני כבר חוזרת. כמה צריך? נו. עץ שלם? עץ שלם תחצוב, כן. אוקיי, חזרתי אליכם. אני כאן חוצב. בינתיים הוא מכין לו דברים. אני מכין לי גרזן. לא גרזן, פיקקס. פיטקס. פיקקס. שזה מה שאתה חוצב איתו? כן. מקוש. מקוש, בוא נקרא לזה ככה. ככה אני קורא לזה. לרגע חשבתי שיש פה פחם. אז אמרתי עץ והוא עם 6. זה מספיק? כן. יופי. אחר כך תכין מקלות. יהיה לי בתוך הדבר. נכון. מה עכשיו אני צריך מקלות? כן, תכין. איפה אני מצאתי פחם. יפה. זה יפה הכבוד. יהיה אני פחם. חוזר בינתיים. אני בינתיים... איפה אני אמור למצוא מקלות? לא, בגרפינג טייבל. יש לנו שם בגרפינג טייבל? כן, כאילו אנחנו מכנים. יש פה את אני צריך מקלות. אל תעשה כל כך הרבה מקלות. איך אמורים להכין מקלות? אני לא מבין. רגע. ארבע צריך? תודה. רגע. ואם אני אלך לחצוב גם, אני חוזר לחליאל. סבבה. וואי, כמה פחם מצאתי כאן? חברים, שכחנו להגיד את השם של הערוץ שלנו, ML גיימינג TV. יש כאן הרבה פחם. כן, ראיתי. אתה תכתוב לשעת שני, אני אכתוב ליצר אחר. וואי, כמה כבר יש פה. גם פחם וגם יש כבר. לי פחם אחד כזה. סליחה על זה. נראה לי שתכף הגרזן שלי יישבר. גם לא עומד להיגמר. להישבר. כאילו להישבר, כאילו. חכה, תן לי לחצוב את זה. אין לי מספיק פחם. יש לי רק 4. ולי יש 9.
5 יש לי. טוב, אני הולך להכין לנו לפידים לבית. כן, בוא נלך להכין. יש לי 6, אני אחזור עוד כמה. יש לי טקסטורה, תגידו לי איך נראית טוב, הטקסטורה נגמר הזאת. הכל. לא, בעצם לא שמתי טקסטורה. נגמר כל הפחמים. המסך. אנחנו צריכים להכין דלת שתדע. נכון. תודה על ההזכרה. הכנתי דלת. אני רוצה איזה חץ מקשת. טק, הכנתי לנו. סלם. הכנתי לנו דלת. בוא נראה איך אני מכין דלת. מה אני כן יכול להכין? אוקיי, אני מכין לנו אני לפידים. מכין לעצמי חרב וזה. הכנתי לעצמי חרב רגילה. שתהיה לי פה. אני הכנתי לחרב מברזל, מאבן. גם אני. והכנתי לנו לפידים, אז אני פה שם את אני ה... שם עכשיו הכל בזה. הכנתי לנו לפידים, אז אני שם פה בבית. מה זה שם? פחמים יש לך 6 בזה. אוקיי, אני לוקחת את זה. וכאן, אני גם אשים מאחורה. זהו, יאללה, עכשיו יש לי רק את זה, ואני צריך את החוצב רגע. אוקיי, פה, אני צריך את טוב. החוצב. סבבה. חכה, אני באה. רגע, אני מהר על לקחתי את הדלת. הבית. איפה אתה? יש שם סוס פוני קטן. להרוג אותו? לא, מה נראה לך? תרכב עליו. חכה, תביא לי לרכוב עליך. יפו! בוא לא יוצא לך ממנו. תסתכל אותה, אתה נראה חמודי. סלו חמוד. וואי! לך כבר, סוס מטומטם. אני אוריד אותו. כן, נכנסתי לבית. איך יורדים ממנו? מנסים את כל הדברים שאני לא צריך. קולט הפחם. איך יורדים ממנו עוד פעם? זה. כן, נשים גם אבנים. לא, אבנים אני אשאיר איך לי. יורדים ממך? את הגברץ אני לא חמור צריך. קטן. תלחץ על הכפתור קפיצה. את זה כבר אני לא צריך. רגע, אני כבר חוזר לכם. חזרנו לכם. היה לנו כאן זומבי עם זהב. רגע, חשוב מעט לך את הילד מאור. כן. אוי, כביש! כן, אבל הוא לא מתקיף אותי. אם אני לא מרביץ לו, הוא לא מתקיף אותי. זה התקיף אותך. אתה רואה, אני ככה מולו? הוא לא מרביץ אותי. שלום לך, כביש. זה נדע, אני תסתכל מאיפה אני מתקיף אותי. חכה, אני בנה איתו. כן, אני מניאק. כן. אוקיי, איפה אתה? קח. רגע, שנייה. אוקיי, תהיה פה. אתה מה? נכון, זה מה שרצית, לא? רצית את זה? תיקח את זה כמה יש לנו, תשים את זה בתיבה, אני אבדוק כמה. כן. מה יש לנו כמה בתיבה? אתה יודע שלקחתי בסוף? כן. מה, רצו אותו בסוף? טוב, יאללה, כמה? אז טוב, אני מכין לנו תנור. אני שם בינתיים בסוף. הכנתי לנו תנור. אוי, סליחה. שמתי את החברת תביא לי משהו שמבשל דברים. אני אשים... שמתי עץ בתנור. רגע, וצריך עוד משהו. יש הרבה בתים. יש לנו... יש את זה. כן, אני מביא לך עצמי. סליחה על ההפרעה הזאת. בואו לכם. אני כבר חוזר לכם. לא, יותר חודש. אבל עץ לא נתן. עצים כאלה. לקחת עצים. טוב, אני מכין עוד עצים כאלה. טוב. חד כך יש לנו גם מבשלת את זה. יש לנו עוד 16 עצים כאלה. טוב, לקח אחד. אתה אחר כך תיקח את השני. קח את השני. שמתי הכל בזה.
קח את השני אבל. אני אקח לי אחד, רגע. לקחתי, איך אוכלים? לא, זה הבשר הלא מבושל. הנה, אני אביא לך את הבשר המבושל. חזרתי. רגע, 3, 4, הבאתי לך. רגע, אני אוכל לי אחד. היי. חסר לי. רגע. חסר לי. אני צריך. אני לא יכול לאכול כי אני לא רעב. אתה רעב? לא יודע. מאוד רעב. היי, אני אביא לך אחד. בואי, הבאתי לך סטייק אחד. רגע, שנייה. הבאתי לך. איפה? מאחוריך. לקחת אותו. רגע. תודה. יש לי 3. כן, אני הבאתי לך בטוח 3. חילקתי אותך. איך אוכלים? כן, אוכל צריך ריצה ארוכה. אין משהו. תודה. סתם. לך בואו נתקרב. אוקיי. לא צריך לתקרב. בוא נעשה... אני שם את זה בזה, בתיבה. טוב, נראה לי עכשיו צריך ללכת לישון. לא צריך. אוקיי. בוא בינתיים נלך למצב ומצב. סליחה? בוא בינתיים למצב. בוא נמצא עוד רק אביא משהו קטן להרוג וזהו, נסיים, כי הגענו ל-11 דקות. אנחנו צריכים לראות. סרטון ל-11? כן. טוב. בוא נהרוג משהו קטנצ'יק. סוס! אני מחפש אותנו. אני לא אסוס, בוא נהרוג אותו. טוב חברים, אם אנחנו נבחר... אתה אוהב אותי חמודי? זה הפרק א' בסרווייבל. שאני שיהיה לנו יותר קל לשרוד פה. נו, קום ממני כבר. יד ממנו. איך אני יורד ממנו? שכחתי. אני ארביץ לו. תריץ לי. פה. תריץ לו ואני קוד. אני לוחץ, זה לא קופץ לי. תרביץ לו, תהרוג אותו. תרביץ לו. תהרוג אותו לגמרי. סוף סוף, תודה. שים אותם בתיבה ונמשיך פרק הבא. זה היה פרק א', חברים, של סרווייבל. מיינקראפט, פרק ראשון. אז זה תשלחו לעשות סאב ולייק. בוא נראה אם זה נצטרך פה, אז זה תשלחו לעשות סאב ולייק. אם עוד לא נרשמתם, ואם עוד לא עשיתם לייק, אז יאללה ביי. סרטון,